יכול לישון פה גם על השטיח, שטויות. מה שטיח? מה קשור שטיח, רני? אנחנו לא יכולים לישון באותו חדר. תמרה, אני לא כזה, נו. יכול לסמוך עליי, לא יקרה שום דבר. יופי. אם קודם חשבתי ששירי הולכת להרוג אותי, אז עכשיו זה סופי. היא הולכת לתלות אותי על איזה חלבלוב.